אז בוא נפתח עם סיפור שממחיש יפה את הנושא שלנו. דיוויד הוא שחקן, והוא מספר על תחושה נוראית של כיעור, כך הוא קורא לזה. כן, תחושה פנימית כזאת משקטת. בדיוק, וזה קורה לו אחרי אודישן שלא הלך משהו. עכשיו, התגובה הזו היא נראית לי כאילו לגמרי לא פרופורציונלית. נכון, וזה בדיוק מוביל אותנו למושג הזה של פלשבקים רגשיים, שזה בעצם חזרה כזאת פתאומית למצבים רגשיים קשים מהילדות. כן, אנחנו נסתכל קצת יותר לעומק במאמר שלו שמסביר את זה, ואיך זה מתקשר לילדות, ובמיוחד להזנחה רגשית, ולמה שנקרא PTSD מורכב. אז המטרה שלנו היום היא בעצם להבין מה זה הפלשבק הזה, למה הוא קורה, וגם, אולי הכי חשוב, איך אפשר להתחיל להתמודד עם זה לפי מה שהמקור מציע. יפה, אז נתחיל מההגדרה. מה זה בעצם פלשבק רגשי לפי ווקר? כן, כי זה לא כמו הפלשבק שאנחנו מכירים מ-PTSD רגיל, נכון? נכון. אין פה איזה ויז'ואל בהכרח. בדיוק. זה יותר רגרסיה, נסיגה פתאומית, ולפעמים זה נמשך שעות, אפילו ימים. וואו. כן, למצבים הרגשיים האלה, המפחידים, המציפים, מהילדות. נגיד פחד נוראי, בושה. ווקר קורא לזה בושה רעילה. בושה רעילה. כן, תחושת ייאוש, בדידות, חוסר אונים קיצוני. הוא מתאר את זה, המאמר מתאר את זה כמו חטיפת האמיגדלה. חטיפת האמיגדלה. כאילו האמיגדלה שהיא ממרכז הרגש במוח. כן. היא פשוט משתלטת על הכל, על החלקים היותר רציונליים. בדיוק. היא לוקחת פיקוד ומפעילה תגובות הישרדות אוטומטיות. כל הגוף נכנס למצב הלחם או ברח. המערכת הסימפתטית עובדת שעות נוספות. ותסמינים בטח. אינטנסיביים. מאוד. דופק מהיר, רעד, לפעמים ממש תחושה פיזית של להיות קטן, חסר אונים. והבושה הזאת הרעילה היא ממש אמונה פנימית שאתה פגום, שאתה טיפש, לא שווה כלום. זה נורא, וזה יכול להתבטא אז בביקורת עצמית ממש קשה, או לבכעס שמתפרץ החוצה. נכון מאוד. או זה או זה. ואם נחזור רגע לדיוויד מההתחלה, כן. אז יכול להיות שהאודישן היה רק הטריגר, נכון? והתחושה הזו של כיעור, כמו שהוא קרא לזה, היא בעצם עמוק של איזו בושה ישנה או חוסר אונים מהילדות. הגיוני לגמרי. וזה מביא אותנו ל-PTSD המורכב, CPTSD. בדיוק. שזה שונה מ-PTSD רגיל, שנובע לרוב מאירוע אחד, טראומטי אבל מוגדר. כן. CPTSD, כמו שחוקרים, כמו ג'ודית הרמן או בסל ונדרקולק תיארו, זה משהו שמתפתח מחשיפה ממושכת, טראומה חוזרת, הזנחה, בדרך כלל בילדות, במשפחות שלא שלה, שלא תפקדו. והמאמר של ווקר טוען טענה די חזקה שהפלשבקים הרגישיים האלה הם ממש סימפטום מרכזי של CPTSD. לגמרי, סימפטום ליבה, והוא מדגיש משהו חשוב שלפעמים אנחנו קצת מפספסים. מה למשל? שלא מדובר רק בהתעללות פעילה, אתה יודע, מכות או צעקות, גם הזנחה רגשית קיצונית. שזה בעצם היעדר. כן, היעדר עקבי של דברים בסיסיים, תמיכה, נחמה, הקלה, מישהו שרואה אותך, מקשיב לך באמת, נותן אמפתיה. כשההורים או המטפלים פשוט לא שם רגשית. בדיוק, וזה יכול לגרום ל-CPTSD. המקור משתמש באנלוגיה מעניינת של ילד בתקופת הציידים לקטים שנשאר לבד. אוקיי. בשביל ילד קטן, היעדר קשר בטוח זה איום קיומי ממש. הוא מרגיש שהעולם זה מקום מסוכן, מפחיד, כי אין מענה למה שקורה לו בפנים. זה באמת, זה מרחיב את ההבנה של מה זו טראומה. שגם חוסר, גם ההיעדר של משהו חיוני כמו תמיכה, יכול לפצוע כל כך עמוק? לגמרי. ובתנאים האלה של חוסר ופחד, מתפתח לו מה שנקרא המבקר הפנימי. כן, המבקר הפנימי. הוא מתחיל כמנגנון משרדות, כן? סוג של פרפקציוניזם, דריכות שיעי. הילד מנסה להיות בסדר כדי להימנע מתחייה. בדיוק. כדי לנסות להשיג קצת ביטחון, קצת שליטה במצב כאוטי. אבל אז... לזהו שהמאמר אומר שהוא הופך להיות יותר מסתם תגובה, נכון? הוא מתחיל לפעול לבד. נכון מאוד, וזאת תובנה ממש חזקה במקור, שהמבקר הפנימי הוא לא רק איזה פרשן שמחמיר את הפלשבקים כשהם כבר קורים, הוא ממש יכול ליזום אותם, באופן אקטיבי. הוא הופך להיות המקור של הסבל. כן, ממש מנוע פנימי כזה, הוא דוחף לחשיבה קטסטרופית,
הדוגמה שנתנו במקור זה הפחד להפוך לבג ליידי, שזה סמל כזה לנטישה מוחלטת ועוני. כן. והוא פשוט מזין את עצמו בלופים של שנאה עצמית, של ייאוש. אז אם התמונה כל כך מורכבת, הפלשבק, ה-CPTSD, המבקר הפנימי הזה שיוזם התקפות, אוקיי, אז איך מתחילים לפרק את זה? מה המקור מציע כדי לנהל את ההצפה הזו? אז קודם כל ולפני הכלים הפרקטיים, המאמר מדבר המון על הכוח של פסיכו-חינוך, של ההבנה. פשוט להבין מה קורה לך. כן, עצם הידיעה שזה לא אני משוגע או אני פגום, אלא שזו תגובה נורמלית לנסיבות לא נורמליות. שזה מנגנון הישרדות שהשתבש. בדיוק. זה יכול להוריד המון מהבושה ומהאשמה. ודבר שני, מאוד חשוב, בגלל שהרבה פעמים השורש הוא בהפרעת התקשרות, אז הקשר הטיפולי הבטוח הוא קריטי. מקום בטוח לדבר על הדברים האלה. כן, מקום שבו אפשר סוף סוף לבטא את הכאב, את מה שלא היה לו מקום בילדות, ולקבל אמפתיה, תיקוף, זה חיוני לתיקון האמון שנפגע. והוא כן נותן גם כלים להתמודדות בזמן אמת, אני מבין. יש שם איזה 13 כלים שהוא מפרט, אולי תתני לנו טעימה מ2-3. בטח. אז נגיד כלי ראשון זה פשוט לזהות. להגיד לעצמך אפילו בקול, אני חווה עכשיו פלשבק רגשי. המודעות עצמה. כן, זה כבר מתחיל להחזיר קצת תחושת שליטה. כלי שני זה עיגון בהווה. להזכיר לעצמך שאתה כאן ועכשיו, לא שם בעבר. בדיוק, שאתה בוגר, שאתה בטוח עכשיו פיזית. אפשר להשתמש בחושים, להרגיש את הכיסא, להסתכל סביב, לשים לב לנשימה, דברים כאלה. ונגיד משהו לגבי המבקר הפנימי? כן, זה הכלי השלישי שהייתי מציינת. להתנגד לו באופן פעיל. לעצור את המחשבות הקטסטרופיות האלה. אני כישלון, הכל אבוד, ולהחליף אותן באמירות יותר מציאותיות, יותר מרגיעות. לדבר אל עצמך אחרת. כן, וגם אל הילד הפנימי שבפנים. להגיד לו משהו כמו, זה מפחיד עכשיו, אבל זה יעבור, ואני כאן איתך. והמאמר גם מזכיר את החשיבות של לתת מקום לאבל על העבר כחלק מהשחרור. והוא הזכיר גם את 4 ה-F's, fight, flight. כן, הוא מזכיר אותם בקצרה, fight, flight, freeze, ופון, שזה לרצות. אוקיי. המקור מציין אותן כתגובות הישרדות אוטומטיות שלפעמים מתקעות ככה מ-CPTSD והופכות ללא יעילות, אפילו מזיקות בחיים הבוגרים. לזהות איזו תגובה דומיננטית אצלנו זה עוד צעד במודעות. אז אם אנחנו מסכמים רגע, מה אנחנו בעצם לוקחים מהעיון הזה במקור? שהפלשבקים הרגשיים האלה הם כמו הדים חזקים מטראומת ילדות, במיוחד הזנחה רגשית. נכון, והם סימן מרכזי ל-CPTSD מורכב. ושהמבקר הפנימי הוא שחקן מרכזי בשימור של הסבל הזה. אבל, וזה האבל החשוב, יש דרכים ללמוד לנהל את זה. דרך מודעות, דרך קשר טוב, עם כלים מעשיים. והרלוונטיות של זה היא עצומה, אני חושבת. ההבנה הזאת יכולה ממש לעזור לאנשים להפסיק להאשים את עצמם על תגובות רגשיות שנראות להם מוגזמות. ולהתחיל לראות אותן בהקשר הנכון שלהם. בדיוק, וזה פותח פתח לריפוי, לשינוי דפוסים. וזה משאיר אותנו באמת עם איזו מחשבה לסיום. המקור מציין ש-CPTSD, למרות כל מה שאנחנו מבינים עליו, עדיין לא מוכר רשמית ב-DSM, שזה המדריך להבחנות פסיכיאטריות. כן, זה די מדהים. וזה למרות ההשפעה העצומה שלו, שלפעמים נובעת מהזנחה רגשית שהיא כמעט שקופה, בלי סימנים חיצוניים. אז איזו שאלה זה מעלה? לגבי איך שאנחנו כחברה מתייחסים, או אולי לא מספיק מתייחסים, להשפעות ארוכות הטווח האלה של הסביבה הרגשית בילדות. גם כשאין מה שנקרא הוכחות להתעללות קלאסית. לגמרי. משהו לחשוב עליו.